ערב טוב מהמושבה הורה ממטרה כאן אצלנו, מכבי פתח תקווה מהמקום השני מארחת את השביעית הפועל כפר סבא, 9 נקודות מפרידות בין שתי הקבוצות הללו, ולשתיהן הערב מטרה ברורה. הכדור הזה מסתובב, זה יכול להיות הראשון, כדור מסוכן שפוגש שם את העמוד. תהיה פה קרן נוספת, עזרה של רוחנה. איזה רוח חיובית מביא אליאן רוחנה להפועל כפר סבא, עושה בדרך כלל שערים. תראה את החזרה שלו ואת התגובה שלו, אני לא בטוח שיגאל בקר היה מגיע לכדור הזה. הנה הכנסת הכדור, וזה מחוץ, איזו הזדמנות נהדרת נערת בר. סתיו טוריאל יוצא למאיו ופותח את ירדן כהן, מי שהיה צריך לצאת זה עומר יצחק. רגע, כדור לטל בן חיים, משתלט 1-0! טל בן חיים בשמאל, הוא בא מימין, מכבי פתח תקווה כובשת בפתחה של הדקה ה-28. טל בן חיים חוגג בפעם התשיעית העונה שער לזכות הקבוצה שלו. יופי של מהלך התקפי גדול, ברשצקי. וגם ההשתלטות של טל בן חיים זה השתלטות בדיוק לנגיעה השנייה, הוא רצה להוריד את הכדור לימין, גדעון אקו המנקה, ברשצקי מרים את הראש, מגיש את הכדור לשטח, ככה צריך לבדוק את זה מאוד זווית, לראות אם לא היה כאן נבדל של טל בן חיים. ההכנה של טל בן חיים לשמאל הפחות נקייה, אבל לצד טל בן חיים הכל נקי, הנשמה גם ימין וגם שמאל, מסובב עם הפס לרחוק ומביא את כולם אליו, גול גדול. אוריאל מנסה את ההקבעה, לא מספיק טוב. שור, רוחנה, זה מסוכן, ואיזו הצלה גדולה של מרקו וולף. כמעט השוויון בהזדמנות הטובה ביותר הערב של הפועל כפר סבא. זה לברשצקי שלא מגיע, שוב טוקלומטי, שקורין משאיר, וזה 2-0 ברד. 51 דקות, מכבי פתח תקווה חדה קטר, ברד כל כך מדויק, והוא זוכה לחיבוק האוהב הזה מטל בן חיים שכבש את הראשון. ברד עם שער שישי העונה, יגאל בקר נכנע בפעם השנייה. וההתקפה הזו מתחילה על קו החצי בכלל ממאור לוי, שמגיש את הכדור לתנועה של טוקלומטי. הוא חיכה מאור לוי עם הרגל באוויר, נתן את זה בדיוק בטיימינג. כאן שור עושה סגירה מצוינת על טוקלומטי, אבל ההרחקה לא מספיק טובה. ואיזה הגשת כדור של שקורין, אמרו לי הוא לא מספיק טוב, הוא אדיש. תראה את שקורין עם החיצון, וגם אחרי השער הוא מנופף באגרופים, אז שאף אחד לא יספר לי במכבי פתח תקווה שהוא אדיש ולא אכפת לו. פעולה גדולה של איליה שקורין. ערד בר, איך אמרת במחצית הראשונה, הוא שדרג את ההסתננות שלו לעומק. זו השריקה האחרונה, מכבי פתח תקווה מנצחת הערב כאן במושבה 2-0 את הפועל כפר סבא. טל בן חיים וערד בר הכובשים.